אנחנו נפתח עם עיתונאי הארץ, אנשל פפר. אנשל, ערב טוב. ערב טוב, אני מתנצל על המיקום הקצת לא שגרתי. אז האמת שהמיקום שלך הוא מתפרס על פני כל הגלובוס, בין אם אתה מסקר את מלחמת רוסיה-אוקראינה, ובין השבוע קראנו בארץ את הטור שלך על בוריס ג'ונסון, וגם כמובן הפרשנות שלך על החברה החרדית, היא תמיד נותנת את ההבחנות הכי מדויקות. אנשל, מה שלומך הערב? ברוך השם. תראה, האמת שהתוכנית הזו היא חדשה, אנחנו בעצם משיקים אותה איתך, ולתוכנית הזו קראנו מספר זהות, ולמרות שהיו לנו קצת לבטים, כאן עם האורך, מאחורי הקלעים, חשבנו אולי לקרוא לה משבר זהות, ואז אמרתי, רגע, כשאנחנו מדברים על הציבור החרדי, אנחנו מדברים באמת על משבר, קורה בכלל משהו, או שסתם אנחנו נהנים ללהג באולפנים ובפרשנויות, כאילו שינויים גדולים קורים? אני חושב ששינויים קורים כל הזמן, אני חושב שבציבור החרדי בוודאי יש שינוי מרתק עכשיו, אבל אני חושב שזה שם מצוין מספר זהות, כי אנחנו מדברים על מספר זהויות בו בחברה הישראלית, והזהות החרדית הישראלית היא זהות מאוד, בעיניי מאוד ישראלית, היא מאוד ייחודית, כי החרדיות מספרת סיפור, בוודאי ההנהגה החרדית של אנחנו היהדות האותנטית שהולכת אחורה על 2000 שנה, ואנחנו בסך הכל, תניחו לנו כדי שנלמד תורה כמו שאבותינו עשו מלפני 2000 שנה, ואנחנו נוהגים כהם וכו' וכו'. אנחנו היהודים האמיתיים והמקוריים. כשבעצם החרדית הישראלית זו תופעה חדשה, ישראלית לגמרי, שמצליחה באמת למכור לחלק גדול מהישראלים הלא חרדים, את הסיפור הזה כאילו שהם אותנטיים, אבל זה בעצם דבר שלא היה קיים ולא היה יכול להתקיים בשום מקום חוץ ממדינת ישראל ההיסטורית. אם אנחנו מדברים על האופן שבו הכלכלה החרדית בנויה, שהיא מבוססת על, בעצם על תקציבים מהמדינה, ושמה שמאפשר לאחוז כל כך גדול מהגברים בציבור החרדי למסור את עצמם ללימוד תורה, משהו שלא היה מעולם באף חברה יהודית, אף קהילה יהודית, מעולם לא היה כזה אחוז גבוה של אנשים שלמדו תורה ביום יום. זה משהו שמתאפשר רק בזכות מדינת ישראל. למאפיינים שאנחנו רואים בשנים האחרונות, המאפיינים הלאומיים והלאומניים של החרדים בישראל, אלה דברים מאוד ייחודיים שלא היו קיימים בשום מקום, וזו זהות ישראלית, זהות החרדית הישראלית, המודרנית, זו זהות שהיא כל הזמן מתפתחת, היא באמת לא דומה לשום דבר שהיה קודם, והיא, אני חושב, בעשור או שניים הקרובים תשתנה מאוד ותתפתח. אז תכף נדבר על מה שבעיקר מעניין אותי, זה על מה הלאה, עם פנים קדימה, אבל בעצם מה שאתה אומר, שהחברה החרדית מצליחה לשווק איזשהו מצג שווא לישראליות, כלומר להגיד לישראלים שהגיעו כאן לפני 70 שנה, תדעו לכם, אנחנו זה הנצח, אנחנו זו היהדות הבלעדית, ולכן אם לא תיתנו לנו את מלוא דרישותינו, אז אין לכם פשוט זכות? כן, הטענה החרדית, כפי שהתגבשה ב-20-30 האחרונות, כשהחרדים יחסו יותר ויותר לתוך הזירה הפוליטית, כי אפשר לחלק מאוד, באופן מאוד סכמטי את ההיסטוריה החרדית ישראלית למחצית הראשונה של חיי המדינה, שבה בגדול זאת הייתה חברה שבעיקר באמת נלחמה לשרוד. אם אנחנו מסתכלים על מספרי הישיבות ובחורי הישיבות והאברכים וכולי, שהיו בישראל, בקום המדינה, זה באמת נער יספרר. ומצד שני, אנחנו רואים אחרי שני דורות, אחרי שבאמת גם הגידול הטבעי המאוד גדול, הבנייה של המוסדות, גם תנועת החזרה בתשובה, אנחנו פתאום רואים איזה ביטחון עצמי חדש, שגם מתחזק עם זה שמתחילים להיכנס לקואליציה, חלק מהשלטון אחרי 77 בממשלות הליכוד. ופתאום אנחנו מגלים איזה סוג חדש של רטוריקה חרדית, מה אתם בכלל מתעסקים איתנו? אנחנו שומרי היהדות, אנחנו אלה שממשיכים את שרשרת הדורות, לא אתם, אתם זקוקים לנו, ולכן אין לכם שום זכות בכלל לבוא אלינו בדרישות. כן, אפרופו הביטחון העצמי, הביטחון העצמי מגיע עד כדי כך שעכשיו אנחנו רואים בשיח הפוליטי שהמפלגות החרדיות עוד
שלושה, ארבעה חודשים לפני הבחירות, רוצים בעצם לקבוע למפלגות אחרות איזה נציגים הם ישימו, שלא ישימו שם את הנציגים שבקדנציה הזו הציקו לחרדים, כמו יועז הנדל ומתן כהנה, שידעו איפה לפגוע. כן, לגמרי, זו תופעה מרתקת, שגיבור שם בביטחון עצמי, גם בכוח הפוליטי, גם בעמדה. כלומר, הציבור החרדי היום מרגיש שהוא מנצח, לפחות בטח הנהגה, הפוליטית, יש להם גם הרבה חרדות, אנחנו נדבר עליהם עוד רגע, יש בכלל נקודות תורפה, אבל בזירה הפוליטית האלקטורלית, הם מרגישים שכרגע הם יכולים לבוא ולהכתיב את זה, הם מרגישים שיש להם סיכוי אחרי הבחירות שתהיינה באוקטובר, כן להיות, לא רק בממשלת נתניהו, אולי גם להכתיב ולהיות חלק מאיזה ממשלה, אולי ברשות בני גנץ או משהו כזה, כמו הדברים האלה, הם מבחינתם, פחות נראה לי מפלגת שס, כי מפלגת שס היא מפלגת לוויין מאוד ברורה של הליכוד, אבל בוודאי יהדות התורה, וגם אם זה לא מציאותי שהם יהיו חלק מממשלה כזה, הם מנסים בכל זאת להכתיב, למה לא? אם הם יכולים לנסות להעניש אנשים כמו הנדל או כמו מתן כהנה, שהם תופסים אותם, זה אנשים שבאמת פגעו להם בבטן הרכה בשנה האחרונה. אז לוודאי, למה לא? כן, אנשיל, כשאתה מדבר בעצם על המעבר הזה של החרדיות, ממקום שהוא נורא מתגונן וצריך ככה לבנות את עצמו לבין הביטחון העצמי המופרס שאנחנו רואים היום, זה לוקח אותי אחורה, לא שיש לי זיכרון טוב מאוד, אבל בכל זאת, כשהייתי ילד, סבא רבא שלי, קראו לו הרב יהודה מאיר אברמוביץ', השם הזה אומר לך משהו, אנשיל? נשמע מוכר. הרב יהודה מאיר אברמוביץ' היה יושב ראש אגודת ישראל, חבר כנסת די הרבה שנים, וזה כבר היה לעת זקנותו, כשאני הייתי ילד, הוא היה אדם מאוד מבוגר, נפטר בגיל 100, הוא היה איזה חופש כמה ימים בחפץ חיים, ואימא שלי לקחה אותנו לבקר אותו, עכשיו זה סבא רבא, כן, משפחות חרדיות, אין הרבה מאוד קשר, אנחנו לא מכירים קרוב, אבל אני הרגשתי כזה זכות, או יודע, הרגשתי חשוב, הולכים לבקר את הסבא רבא, הרב יהודה מאיר, שהוא היה איש מוכר, ואלו היו הימים העליזים של אהוד ברק. אתה זוכר את המהפכה החילונית, אנשל? החזיק כמה ימים, אבל אני כילד חרדי שכל מה שאני יודע על העולם, פחות או יותר, לא פחות ולא יותר, בדיוק כל מה שאני יודע על העולם זה עיתון המודיע, ועיתון המודיע, תקשיב, כותרות של שחור על גבי לבן, כלומר, הכי צעקות גוואלד, המהפכה החילונית, אהוד ברק הולך להחריף פה את היהדות במדינה, והייתי מפוחד, ממש ברמה כאילו של לא יודע מה הולך לקרות פה למדינה היהודית, וישבתי ככה, הוא היה בחפץ חיים, יש שם שבילים כאלה, זה סוג של קיבוץ דתי, ניסיתי ככה לבוא איתו בדברים, אמרתי לו, סבא, וזהו, תראה מה אהוד ברק עושה, מהפכה חילונית, הוא הסתכל עליי כמו איזה כזה, בסוף ככה פלט כזה, תראה, כן, כשאנחנו אבל, היינו בכנסת, הכותרות, אז לא, רגע, הוא אומר לי ככה, הכותרות של המודיע, סליחה, כן. לא, אז הוא אומר לי ככה, כשאנחנו היינו בכנסת, שאנחנו נאבקנו על גיוס בנות, נאבקנו על עצמאות החינוך החרדי, כלומר, נאבקנו על דברים של עצמנו. פה זה עכשיו תחבורה ציבורית בשבת, וזה, אתה יודע, בשבילי כילד כזה, זה היה כזה בום, רגע, כל הכותרות הגדולות שחשבתי שהכל הולך להיחרף פה, בעצם קצת פרופורציות, החרדים כבר, המעמד שלהם מובטח, האוטונומיה קיימת, ועכשיו קצת מתווכחים על תחבורה ציבורית בשבת או לא. תראה, הכותרות במודיע וביתד ובבסר וכולי, זה סוג של שטנץ שכבר קיים עשרות שנים, כל דבר הוא איום נורא ופגיעה נוראית ונזדעה, זה הארץ, טק על טק פרסה, לא צריך לעשות מזה עניין גדול. החלק מהפסיכוזה הזו שההתנות החרדית מייצרת, שכל דבר, כל נגיעה הכי קטנה זה פגיעה בקודש, בחינוך הקדוש, בהיכלות הקודש, בזעזוע גדול וזה. אתה אחרי זה הולך לכל שכונה וכל רחוב חרדי, אתה לא מרגיש שאנשים שם מזועזעים, אבל צריך ליצור כל הזמן את התחושה הזאת של התבהלה, שחס חלילה היום לא תהיה וכולי, כדי שבאמת יהיה את היכולת, רגע שנייה, אני פשוט צריך לסדר פה את הזום, סלחו לי, אתם שומעים אותי? כן, אנשל, אתה נראה מעולה מכל זווית. איזה מעולה, אני יושב פה במכונית ונוטף זהה. ועכשיו אני גם
בסדר, לא, פשוט נכנס פה איזה, מישהו מכניס לו שיחה, כמו שהוא, לא, פשוט הבעיה שבזום שנכנס לזה שיחה. לא, נסגר, אתה אמיתי? כן, כן, אנשיל, אנחנו, אז אנחנו בעצם... רגע, רגע, הנה, אני חוזרתי לכם. בסדר, הכותרות האלה יוצרות איזה פסיכוזה, שכל נגיעה וכל פגיעה היא בבחינת... יארג ואל יעבור, וכל מי שמכיר את המושגים הדתיים, על ארקת הדמסנה, ועל זה שמוסרים את הנפש, גם על סוח שבנעל וכו'. שזה לא שבאמת מוסרים את הנפש, אבל אם התחושה בהנהגה החרדית, שאם הם לא ינסו להגן על כל נקודה ונקודה, זה דברים שבאמת לא נוגעים להם. הזכרת תחבורה בשבת, ריאטרה לא הולך להכריח את הציבור החרדי לנסוע בשבת. ונעשה של הטלפונים הקשרים וניוד המספרים מרק. כל, שתינו מכירים חרדים רבים מאוד שמחזיקים פשוט שני טלפונים. אז הם מצליחים להתגבר על הנושא הזה של הטלפון הקשר שלא מאפשר את הגישה באינטרנט. הדברים האלה בסופו של דבר דברים קטנים. אף אחד לא נכנס עם ניידות משטרה לשכות חרדיות ומוציא אותם החוצה. אנשיל, אני רוצה לקחת את הדיון הזה. הם חייבים להחזיק את המתח הזה שאסור לפגוע בשום דבר, כי זה באמת הקוד. הקוד הוא שכל דבר הכי קטן, אנחנו בכל דבר מייצגים איזשהו משהו נורא היסטורי ועתיד. שאסור לגעת בו. ולכן אם אתם נוגעים בנו במשהו, אז אתם בכלל נוגעים בהכל. כן, עד שאני רוצה לקחת את הדיון הזה דווקא לזווית האחרת. כלומר, מדינת ישראל בעצם הרבה מאוד שנים שואלת את עצמה מה, איך בעצם היא פועלת מול החברה החרדית, הייתה לנו שחה די ברורה, בואו נחבק אותם, כלומר נצרף אותם להיות חלק מהשלטון. בואו כל פעולות השילוב, כן, כמו שהן נקראות, שזה אומר בעצם הרבה מאוד כספים, על ניסיון למשל לשלב באקדמיה או במקומות אחרים. האם, כמו הביטוי שאנחנו פחות אוהבים, אבל הוא כן ביטוי קליט שנטבע באחרונה, האם הניסוי הזה הצליח, האם מדינת ישראל... הצליחה להפוך את החרדים לחלק מהישראליות? אני חולק על השאלה שלך, כי אתה אומר, שאלה את עצמה, מדינת ישראל מעולם לא שאלה את עצמה, איך היא מתמודדת עם הציבור החרדי הזה, והשאלות האלה אף פעם, מכיוון שלא נשאלו, גם אף פעם לא, אין להם פתרון. כל מה שקורה, זה מוצב שנוצר בלי תכנון, בלי חשיבה. אם אין זה באמת אתה שואל את עצמה, רגע, איך אנחנו... מתמודדים עם זה שיש בתוכנו קהילה גדולה והולכת בגדולה שחיים לפי קודים אחרים ושהכללים שלה הם כללים אחרים ואפילו מצהירה בריש גלי שהכללים שהמדינה קובעת אינם נוגעים לקהילה הזאת אז היינו באים ובונים את זה אחרת המצב הוא שיש אוטונומיה חרדית שהמדינה לא באמת יכולה להיכנס אליה ולהגיד המעשה וזה מתחיל מדברים שראינו בקורונה שאי אפשר היה לדאוג שיש שם סגר, זה נוגע להמון דברים ברמה של החברה, שאין טיפול נכון בתופעות של פגיעה מינית, אין באמת דאגה למה ילד חרדי לומד, איזה דברים בכלל, איזה כלים יהיה לו להתמודד, ומה האישה החרדית, האם האישה החרדית באמת רוצה את החיים שיש לה בגיל 19, כבר לעבוד בקשרי שידוכים, ולהתחתן ולהביא, אני אומר, נושאים על המדינה, כאילו אין לה שום קשר להם. אנחנו רואים עכשיו, פרחת ברלנד, מקרה רצח שקרו לפני 30 שנה, שרק עכשיו מפורנחים, אבל אנשל, צריך להודות על האמת, המקרה שברלנד הוא... המשטרה לא קיימת. המקרה שברלנד הוא מקרה חריג, זה לא החרדיות. הוא חריג, אבל הוא לא יכול לקרות בציבור, הוא יכול לקרות רק בציבור, אני לא אומר שכל החרדים הם חסרי ברלנד, ממש ממש לא. אבל המציאות הזו שיש במדינת ישראל מובלעות של אוטונומיה, שבהם המשטרה אין דריסת רגל, בזכות זה, אז גם הקטות היותר קיצוניות האלה, שלא משקפות את כולם, יכולות לפעול עד כדי כך שהם גם, שגם רצחו אנשים, ולכך 30 שנה לפענח את זה. שוב, אני לא מחתים את כל החרדים בברלן, אבל תופעות קיצון מטופלות בקהלים ובקהילות אחרות. הם לא מטופלות. כן, יש אין סוף דוגמאות. לא, אני לא סבור ש... שזה המצב, שזה המצב, אי אפשר לבוא ולהגיד שהמדינה יש לה איזה פתרון למה עושים כאן. אנשל, מה הלאה? עכשיו בעצם הדבר אולי הכי בוער שנמצא על סדר היום מבחינת הישראליות והחרדיות זה
על האומנות. כולם מסתכלים על עצמם, שואלים, מה קרה שהציבור החרדי נהיה כל לאומני? אנחנו רואים את זה גם במספרים שנבדקים בסקרי עומק, וגם במשאלי רחוב, הדברים הכי קלים, ההזדהות עם באמת הלאומנות הבן גבירית, היא ממש במספרים גבוהים. אני לפעמים ככה שאני שואל את עצמי, ויש לי איזושהי תיאוריה שבעצם הישראליות היא הגיעה בעצם מהגולה, עברה איזשהו תהליך של ממלכתיות, כן, של מדינת ישראל, ואז הלכה כולה מאוד מאוד ימינה בואך הלאומנות. החרדים הגיעו מהגולה, כן, מהשטייטל, לא עברנו את התהליך של ממלכתיות, כי אף פעם לא היינו, ואז אנחנו ישר מדרדרים ללאומנות, ולכן אנחנו חוטפים את זה חזק. מה אתה חושב על זה? אני חושב שזה בלתי נמנע, אני לא חושב שיכול להיות מצב שבו כל כך הרבה זמן הרבנים החרדים לא מציבים קו ברור בינם לבין הקואליציה הימנית. הם חלק, כמו שנתניהו קורא לזה, השותפים הטבעיים. ומצד שני, גם ההנהגה הרבנית היא כבר כל כך מבוגרת בזכות הרפואה המודרנית, ומצד שיש כל כך הרבה חרדים צעירים בזכות הרפואה המודרנית, ונוצר כזה פער גדול בין העולם שהרבנים מכירים לבין המציאות שאותה חיים צעירים חרדים, אז טבעי שברגע שבאה מפלגה שהיא לא חרדית, אבל היא מדברת על החרדים בקודים של חרדים, שזה מה שעושים סמוטריץ' ובן גביר, זו מפלגה ראשונה הלא חרדית בישראל, שבאופן מאוד ברור עושה קמפיין אצל החרדים. הם גם, הם התאימו את הקמפיין שלהם, הם שמו שלטים שלא כתובו עליהם ציונות דתית, ושאין שם תמונות של המועמדות סטרוק ווולדינגר. הם מאוד אומרים, אנחנו מוכנים לדבר בשפה שלכם, רק תבואו, תקשיבו, תצביעו בשבילנו וכולי. והנושא הזה, זה מפתיע שזה לא קרה עד עכשיו. וזה שזה מתחיל לאכול יותר ויותר מצביעים, בעיקר של יהדות התורה, אבל גם של ש"ס, אני חושב שזה מובן מאליו. ואני לא רואה את ההנהגה החרדית מצליחה לעצור את הסחף, כי מה הם יגידו עכשיו? לא, אנחנו טעינו בה, הרב שך טעה אז ביד אליהו, בנאום השפנים והענבות, מה, אנחנו טעינו שהלכנו עם הליכוד בימין, הדבר הזה הפך להיות חלק ברור וקבוע של החיים החרדים. אז מה, עכשיו לבוא ולהגיד, בעצם אנחנו לא בטוח שאנחנו עם הימין, ולאומנות, לאומנות זה רגע שמאוד טבעי, אנחנו יכולים להגיד שאנחנו לא אוהבים איך היא באה לידי ביטוי, אבל זה רגע טבעי, והחרדים הם אנשים טבעיים, למה שהם לא ילכו לנושא הזה? למה שזה לא יקרה? אחרי כל כך הרבה שנים שהם הולכים ביחד. והשאלה היא באמת, האם זה ייעצר שם? האם עכשיו נראה מין כזה מטוטלת בין המפלגות הימין הקיצוני שהם ציונות דתית, ואולי גם בליכוד, לבין המפלגות החרדיות? או שברגע שנשבר הקוד הזה של ויצאת כחול אשר ירוחה, וחרדים צעירים כבר מתרגלים שלא כמו הוריהם, לא להצביע ג' וש"ס, אלא הולכים להצביע משהו שהרבנים לא אמרו להצביע. האם שבירת ההרגל הזה, שבירת הקוד הזה, בעצם יביא לידי כך שהם גם יסרו מפלגות אחרות בעתיד, לא מפלגות ימין קיצוני. ושם, עוד 10-20 שנה, אנחנו נראה את זה, ואני מאמין שנראה את זה, שאנחנו נראה התפזרות הרבה יותר גדולה של דור צעיר חרדי, שנכנס למעגל המצביעים אל עבר מפלגות, כי בכל אשר ירוחה נשבר. זה, ולכן באמת החרדים כל כך חרדים מהתופעה הזאת. זה הלחץ, וזה גם מה שעכשיו רואים בעצם בניסיון של המפלגות החרדיות, קצת לשבור בעצם מהברית עם ביבי, כי זה כבר לא רק ביבי, זה עכשיו כבר בן גביר, הם מאבדים, הם מרגישים שהם כבר איבדו מדי הרבה את השליטה, אז כן, יש איזה ניסיון לשמור על עצמאות. אנשל, אנחנו לקראת סיום, אף אחד מאיתנו לא נביא, אף אחד מאיתנו גם לא יסתכן שישמרו את הקטע הזה ויוציאו אותו בעוד 10 שנים, אבל האם לדעתך, כשאנחנו מדברים עלינו, הציבור החרדי, בשנת 2032, עוד עשור, אנחנו עדיין באותו דפוס של אוטונומיה עם אותה שליטה הרמטית של בוא נגיד שגדולי ישראל, של פוליטיקאים בציבור, כמה העסק הזה נשאר בדפוס שאנחנו מכירים, או שהוא הולך לאיזה ביזור חדש שנצטרך עוד כמה שידורים בשביל להבין אותו? אנחנו כבר לא שם. אנחנו כבר נמצאים בתהליך הזה לקראת הביזור. המילה של החכמים וגאוני הדור הם כבר לא מה שהיה. כבר אין את הרבנים האלה
שאתה יודע, יש מי שקורא למה מראנים, כבר בסוף הדור הזה כבר פחות או כמעט חלף, והצעירים בוודאי כבר לא שם. יש כמובן קהילות שבהם הרבנים אמורים, החסידים, הרבה יותר חזקים, אבל כמו שאתה אומר, זה ביזור, והטרנד הוא ברור, אנחנו הולכים לקראת, אתה לא רב או קבוצה של רבנים שמחר עולה לבמה ומצליחה להחזיר את הצעירים חזרה אל המסגרת. אנחנו הולכים לכיוון שחרדים שונים, חלקם יפסיקו להיות חרדים, הולכים את דברים מאוד, שינויים מאוד טובים, וזה שינוי מחזורי שאנחנו תמיד רואים אותו בהיסטוריה, כל כמה דורות הציבור החרדי גדל, ואז בא איזה בום, איזה מפץ, איזה הגירה לאמריקה, זה השואה, זה הקומוניזם, זה הציונות, ולך אחורה, זה אמנציפציה, וגורף החוצה חלק גדול מהציבור החרדי, ואנחנו לדעתי נקרא... זו כבר נבואת זעם, זו כבר נבואת זעם. אנשל פפר, עיתונאי הארץ. זה דבר טבעי, תודה ישראל. תודה.